שלי. כלפי מעלה. ודאי כבר את זה. תראה מלמעלה, דרך. קייצ'וק שלי איתן, הרוב הקטן שלי. טוב, תרזק לה את זה. משהו פלאי, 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 קרה לי כשנולד אותה. קסם של ילד, והכנסת לחיי המון יופי ואושר ואור גדול. הילד עם חיוך שלו ממש, והמבט העמוק הזה שלך בצבעי הים, הים שאתה כל כך אהבת. ואמא עכשיו בוכה איתה לי, כי אני המומה, ואני לא רוצה שלא תהיה פה איתי. אתה לא כאן, וזה כל כך כואב לי. וכזה כאב שאי אפשר לתאר, הגוף שלי מעולם לא ידע כאב כזה. בבטן יש לי חור, דרי, דרי, דרי. אני אגיד לך עד הסוף חמוד, אני אגיד לך עד הסוף את כל מה שאני רוצה. בבטן יש לי חור מאוד מאוד גדול ושחור. ואת האפלה שלו, אפילו אני, את הישפית המילים, לא מצליחה למצוא מילים לתאר את האפלה הזאת. זה כמו מישהו שמקבל את האור, ואני מתוק שלי לא מצליחה להדליק אותו. אני כל כך רוצה, אבל אני לא מצליחה. אני רוצה אותך. אני רוצה אותך פה איתי, רק לקצת. בבקשה. בבקשה שהשער יחוק ואתה תיכנס. בבקשה רק להרגיש אותך בפעם האחרונה, את חיבוק הקואלה שלך ואת הידיים הקטנות והרחוק שלך. ואם היית כאן היית אומר לי, אמא, את אלופה בלהעיר מקומות חשוכים, אבל לא איתה יפם, זה לא דומה לשום דבר אחר. אני אמא שהילד שלה כבר לא פה לידי, ואני לא יכולה להחזיר אותך מתוק שלי. אני מנסה, אני מתבוננת באלבומי התמונות שלך, ומתמוגגת. פעם אתה על חוף הים, ופעם אתה ניתן. היו לך 17 ימי הולדת, כמה שאתה אהבת ימי הולדת. והרבה יופי יש בתמונות האלה, והרבה שמחה. ובכל התמונות יש את העיניים היפות שלך. הם שם, שהם תמיד דיברו איתי העיניים שלך איתי. גם בלילה הנוראי והטרגי שבו הלכת, העיניים שלך סיפרו לי. העיניים שלך סיפרו לי. אני יודעת חמוד. אני יודעת שאתה אוהב אותי. אני כל כך אוהבת אותך. מה אני בסך הכל מבקשת? רק עוד קצת איתך, להגיד לך כמה אני אוהבת אותך, ילד שלי, ולומר לך שאתה תמיד ולעולם תישאר איתי, כי אנחנו היום משרדים רק מהגוף שלך. הרוח והלב, הלב הטוב שלך נשארים איתי, נשארים איתנו. האישיות הכובשת הזאת שלך, השקט, הצניעות, הרגישות, החוכמה, כל אלה נשארים איתנו, מאמי שלי. הלכת לי מוקדם מדי, זה מוקדם מדי. אתה ילד שעוד לא הספיק לעשות את כל הדברים שרצית, ומגיע לך להגשים את החלומות שלך, ואנחנו נעשה את זה ביחד איתי. אני מבטיחה לך שעשת כמיטב יכולתי כל מה שאני יכולה לעשות יחד איתך. נצא ביחד למסע בפולין, כמו שסיכמנו, וביחד נתלה לקיר את תעודת הסיום שלך שתסיים את התיכון. ואנחנו נחבק יחד את כל החברים המדהימים שלך שלא עוזבים אותנו, ואנחנו ביחד נהיה עוגן ונהיה חזקים לאבא ולליאור ולתומר ובשביל כל האנשים שכל כך אוהבים אותך. אני יודעת שאם הייתי מבקשת ממך להשמיע לי עכשיו שיר,
אז אני מניחה שהיית בוחר את תארו לכם של שלמה ארצי, כי אתה יודע כמה אני אוהבת את השיר הזה. וכמו בשיר איתי, נשמה של אימא, אני מתפללת, אני מתחננת ומקווה בשבילך שתכניס קצת שמש לכיסים ותהיה שמח איפה שאתה לא נמצא. תהיה שמח נון, ותשלח לנו מדי פעם קרן אור. זה מה שאני רוצה, לקבל ממך סימן שאתה בסדר, שלא כואב לך, כי בטח נורא כאב לך. אנחנו שולחים לך אהבה גדולה, מאמי, ותודה, תודה, תודה, תודה שהיית איתנו. היית איתנו 17 שנים, ומילית את החיים שלנו, את הבית, בצבע, בצבעוניות. אנחנו אוהבים אותך מתוק שלי. נוח על משכבך בשלום, ילד אהוב שלנו. ואני רוצה שככה נזכור אותו, כמו שהרב אמר. נער יפה תואר.